והם מלמים בנפשם שהם יצליחו למחוק את שארית ישראל. כמו שאמר ראש הממשלה הראשון, שאין ראוי להסכים את שמו על הפה עם מח שמו ושם זכרו. שעוד 20 שנה לא יישאר אפילו שתיים לאחר בני השערים. הנה הנקמה. יש כאן עם ישראל, יש כאן עולמות ישראל, אלפי ישיבות, אלפי מחורי ישיבות, ואנחנו נמשיך. עברנו את פרעה, עברנו את כל הגלויות, עברנו את האינקוויזיציה בספרד, עברנו את היטלר,